שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נלמד מושג חדש שקשור לווקטורים עצמיים ומשפט שמתלווה אליו. בואו נתחיל. נזכר בתיאוריה, יש לנו V מרחב וקטורים מעל לשדה F, יש לנו T ל-V, אופרטור לינארי. V שונה מ-0 ב-V נקרא וקטור עצמי של T, קיים סקלר למדה בשדה, כך ש-T של V שווה ללמדה V, למדה נקרא ערך עצמי של T, המתאים לווקטור V. והנה עוד כמה דברים שכבר הספקנו לראות. למדה שווה 0 הוא ערך עצמי של t, אם ורק אם t לא הפיך. t נקרא לחסין מעל f, אם קיים לv בסיס b, כך שt לפי b אלכסונית, זכרו, זה היה הגדרה. t לחסין מעל f, אם ורק אם קיים לv בסיס המורכב כולו מבקטורים עצמיים של t. זה כבר המשפט. זאת ההגדרה, וזה המשפט. כאמור, בשיעור הזה נכיר מושג חדש שקשור לווקטורים עצמאיים, וגם נראה משפט שמתקשר למושג הזה. אז הנה ההגדרה. V מרחב וקטורים מעל לשדה F, T מביא v ל-V, אופרטור לינארי. כזכור, זאת הקרקע שאיתה אנחנו מתחילים. למדה שייך ל-F, ערך עצמי של T. יש לי עכשיו ערך עצמי של T, מצאתי. מה אני רוצה להגדיר? נסמן ב-v למדה את אוסף כל הוקטורים העצמיים של t המתאימים ללמדה. אהה, אתה אומר לנו שהאוסף הזה הוא לא מרחב וקטורי. נכון מאוד, ואנחנו מיד יודעים שהאוסף הזה הוא לא מרחב וקטורי, כי 0 הוא לא וקטור עצמי. לכן באוסף הזה לא נמצא וקטור האפס. לכן כתוב כאן אוסף. אבל רגע, אנחנו רוצים את וקטור האפס. לכן, ניקח את וילמדא יחד עם וקטור האפס. כלומר, מה זה בעצם וילמדא? וילמדא זה כל הוקטורים השונים מ-0 ב-v שמקיימים t של v שווה למדה v, כלומר, כל הוקטורים העצמיים של הערך עצמי למדה. אבל לזה אנחנו מוסיפים, אנחנו מאחדים את וקטור ה-0. לכן בווילמדא נמצאים כל הוקטורים העצמיים וגם וקטור האפס, כולם באותה קבוצה. עכשיו שוקטור האפס, הכנסנו אותו באופן מלאכותי פנימה, עכשיו וילמדה נקרא המרחב העצמי של למדה. המרחב העצמי של למדה. ושימו לב למילה מרחב, השם... רומז לנו ש-v למדא הוא מרחב וקטורי, אחרת מה פתאום לקרוא לו מרחב? נצטרך לקרוא לו אוסף. ללא וקטור האפס זה אוסף. הוספנו את וקטור האפס, הפכנו את האוסף למרחב, והמרחב נקרא המרחב העצמי של למדה. כמובן שאנחנו ממש בעוד רגע נוכיח שזה אכן מרחב וקטורי, וראוי לשם מרחב עצמי. חשוב מאוד לזכור. שימו לב, לכל אלפא בשדה נתקיים t של 0 שווה ל-0 שווה ל-alפא כפול 0. כלומר, מה שזה אומר, זה אומר שבעצם כשאנחנו מחשבים את v את המרחב העצמי של למדה עבור איזשהו ערך עצמי למדה נתון, נקבל ישירות ש-0 נמצא בפנים. מאחר ו-0 נמצא בפנים, אני יכולה למחוק את הדרישה הזו, ואני יכולה למחוק את זה. פשוט נקרא ל-v למדא, כל ה-v ב-v, כך ש-tv שווה למדה v. אלה כל הוקטורים העצמיים שמקיימים את התנאי הזה, וגם וקטור ה-0 מקיים את התנאי. לכן, אם אני מוחקת שונה מ-0 פה, ומוחקת איחוד ה-0 פה, למעשה, v למדה שמוגדר בצורה הזו, מכיל בתוכו אוטומטית, וקטורים עצמיים ואת וקטור האפס. אבל זהירות, אפס לא וקטור עצמי של T. נכון, וקטור האפס מוכל בכל מרחב עצמי. מצאתם ערך עצמי, חישבתם את המרחב העצמי, אפס נמצא שם. מצאתם עוד ערך עצמי, מצאתם עוד מרחב עצמי, אפס יימצא גם שם. אבל וקטור האפס לא ייקרא וקטור עצמי. הוא נמצא שם, אבל הוא לא נקרא וקטור עצמי. צריך מאוד להיזהר ולא להתבלבל בעניין הזה. בואו נראה רגע דוגמה לפני שאנחנו ממשיכים. זוכרים את ההעתקה שלנו? t של a שווה לשני a ועוד שלושה a t עבור מטריצות ממשיות 2 על 2. ראינו שכל מטריצה שונה מ-0 סימטרית. היא וקטור עצמי של t, מזכירה לכם שוב פעם את החשבון, t של a שווה 2 ועוד 3 a, t, נציב ש a סימטרית, ומקבלים 2 ועוד 3 a שווה ל 5 a. לכן, המרחב העצמי של 5, 5 הוא ערך עצמי, המרחב העצמי שלו מכיל את כל המטריצות הסימטריות, וגם את המטריצת האפס, שגם מטריצת האפס היא סימטרית. אבל היא לא נקראת וקטור עצמי, היא נמצאת שם, והיא לא תיקרא וקטור עצמי. בואו נכתוב את זה מתמטית. מטריצות 2 על 2 כך ש-AT שווה ל-A, זו דרך לכתוב את מרחב המטריצות הסימטריות, מוכל במרחב העצמי של 5. אה, אתה שואל למה אין פה שוויון? כי לא הראינו את הכיוון השני. לא הראינו שכל וקטור עצמי של 5 הוא מטריצה סימטרית. אולי יש עוד וקטורים עצמיים שמתאימים לחמש והם לא מטריצה סימטרית. אני יודעת, כל מטריצה סימטרית היא וקטור עצמי. לכן מרחב הסימטריות מוכל במרחב העצמי. באותו אופן, ראינו גם שכל מטריצה אנטי-סימטרית שונה מ-0 היא וקטור עצמי של T עם ערך עצמי. בואו נזכר איזה, נעשה את החשבון. ונקבל ש-T של A שווה 2 פחות 3A שווה למינוס 1 כפול A, כלומר היא וקטור עצמי של הערך העצמי מינוס 1. ולכן המרחב העצמי של מינוס 1 מכיל בתוכו את מרחב המטריצות האנטיסימטריות, ומטריצת האפס נמצאת ביניהם. היא נמצאת גם במרחב העצמי הזה, כי מטריצת האפס גם היא אנטיסימטרית. וכי מטריצת האפס נמצאת בכל מרחב עצמי שאנחנו מוצאים. שוב נכתוב את זה מתמטית. מטריצות אנטיסימטריות 2 על 2, a, t שווה למינוס a. המרחב הזה מוכל במרחב העצמי של מינוס 1. עכשיו, שימו לב למשפט. v מרחב וקטורי מעל f, t ל-v, אופרטור לינארי. לכל ערך עצמי למדא של t, המרחב העצמי של למדה הוא תת מרחב שונה מ-0 של וי. אנחנו עכשיו נוכיח שאכן המרחב העצמי הוא תת מרחב של וי. ושימו לב, הוא לא סתם תת מרחב, הוא שונה מ-0, ממרחב ה-0. אז הנה ההוכחה. איך נראה תת מרחב? נראה את קיום שתי התכונות של תת מרחב. זוכרים איך עושים את זה? או, למדנו את זה כבר מזמן. דבר ראשון, צריך להראות שהמרחב העצמי של לנדה שונה מהקבוצה הריקה. למה זה נכון? אה, יש לך הצעה פה, כי אפס שייך למרחב העצמי. נכון, הרגע אמרנו שאפס נמצא בכל מרחב עצמי, לכן גם כאן. אבל רגע, יש מצב שאם אפס בפנים ונסתפק בזה, נקבל שמרחב האפס הוא מרחב עצמי. אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו חייבים להראות שיש כאן משהו שונה מאפס. לכן, אפס אכן נמצא שם, אבל לא נשתמש בזה בתור נימוק להוכחה שווילמדה שונה מהקבוצה הריקה. בואו נראה שיש וקטור שונה מאפס בתוך המרחב העצמי. מי זה יהיה? אהה, אם למדה הוא ערך עצמי, זוכרים מה זה אומר? שיש לו וקטור עצמי. ומה אנחנו יודעים על וקטורים עצמיים? שהם תמיד שונים מ-0. ולכן בוודאות יש ב-v למדה איזשהו וקטור עצמי שונה מ-0 שנמצא שם. עכשיו נראה סגירות לצירופים לינאריים. ניקח שני וקטורים ב-v למדה, ניקח שני סקלרים בשדה, אלפא ובטא, ומה אנחנו רוצים להוכיח? מה זה להוכיח סגירות לצירוף הלינארי? נרצה להוכיח ש-α u ועוד בית ה-v שייך ל למדא, כלומר, α u ועוד בית v הוא וקטור עצמי חדש של למדא. מה זה אומר להיות וקטור עצמי של למדא? אה, אנחנו רוצים להוכיח ש-t של α u ועוד בית ה-v שווה ללמדא כפול אותו הוקטור, כפול α u ועוד בית ה-v. ואכן, בואו נעשה את החשבון, t של α u ועוד בית v שווה. נשתמש בליניאריות של t, נפתח סכומים, נוציא סקלריים, נקבל Alpha t u ועוד Beta t v. אבל רגע, u הוא וקטור עצמי שמתאים ללמדה, לכן t u זה למדא u, גם v הוא וקטור עצמי. הם נמצאים הרי ב-v למדא, לכן t v שווה ללמדה v. בואו נציב, נקבל Alpha כפול למדא u ועוד Beta כפול למדא v. הנה למדא, והנה אותו למדא, נוציא למדא מחוץ לסוגריים, ומה נקבל? למדא כפול אלפא U ועוד בית ה-V. קיבלנו ש-T של אלפא U ועוד בית ה-V שווה ללמדה כפול אלפא U ועוד בית ה-V. ולכן יש לנו גם סגירות לצירוף הלינארי, וסיימנו להוכיח שאכן V למדא הוא תת מרחב של V. הנה מסקנה. שוב, יש לי v מרחב וקטורי מעל לשדה F, יש לי t מ-V ל-V, אופרטור לינארי, לא הפיך. זוכרים מה זה אומר ש-T לא הפיך? אם ורק אם למדה שווה 0 הוא ערך עצמי. בואו ניקח אותו. יהי למדה 0 שווה 0 ערך עצמי של T. אני יודעת שהוא נמצא שם, כי T לא הפיך, ואת זה כבר הוכחנו מזמן. אזי, V למדה 0 שווה קר T. מה כתוב כאן במילים? כתוב כאן שהמרחב העצמי של הערך העצמי 0 הוא הגרעין של t. זכרו, עד עכשיו ראינו, כל וקטור עצמי של 0 נמצא בגרעין. עכשיו אנחנו יודעים שגם ה-0 שנמצא שם הוא לא וקטור עצמי, אבל הוא הופך את הגרעין להיות המרחב העצמי של 0. בואו נוכיח, אנחנו רוצים להוכיח שהמרחב הזה שווה למרחב הזה. איך מוכיחים שוויון בין מרחבים? אחת הדרכים פשוט להוכיח הכלה כפולה. אז בואו נוכיח הכלה כפולה. ניקח וקטור v במרחב העצמי של למדא 0, זכרו של שלמדא 0 זה 0. ניקח וקטור במרחב העצמי של 0, אז מה אנחנו יודעים? ש-t של v שווה ל-0v. ככה, זו, זה התנאי של כל הוקטורים במרחב העצמי של 0. t של v שווה ל-0v. אבל רגע. 0 v זה 0. t של v שווה ל-0, מה זה אומר? נכון, ש-v שייך לקרטי. ולכן הוכחנו שכל מי שנמצא במרחב העצמי נמצא בגרעין. לכן המרחב העצמי של 0 מוכל בקרטי. עכשיו נראה את הכיוון ההפוך. ניקח וקטור v בגרעין, אז מה אנחנו יודעים? ש-t של v שווה ל-0. רגע, אבל את 0 אפשר לכתוב גם כסקלר 0 כפול הוקטור v. קיבלנו Tv שווה ל-0v, ולכן v נמצא במרחב העצמי של 0. כל וקטור בגרעין נמצא במרחב העצמי של 0, ולכן קרטי מוכל במרחב העצמי של 0. מהחלה כפולה קיבלנו שוויון, כלומר v למדה 0, המרחב העצמי של 0 שווה לקרטי, וזה מסיים לנו את ההוכחה. הנה דוגמה נוספת. זוכרים את האופרטור שלנו? t של a, b שווה שני a,שני a. מה הוא מקיים? t של 1, 1, שזה 2, 2 שווה ל-2 כפול 1, 1. לכן 1, 1 הוא וקטור עצמי של t עם ערך עצמי למדא 1 שווה 2. רגע, זוכרים? אנחנו כבר ראינו. כל וקטור v בספן של 1, 1 הוא מהצורה אלפא אלפא ולכן הוא מקיים. ש-t של v, כלומר t של אלפא אלפא, מליניאריות שווה ל-Alpha t של 1,1, נציב t של 1,1 שווה ל-2 כפול 1,1 ונקבל 2. נכניס את ה-Alpha פנימה כפול Alpha Alpha. כלומר, t של Alpha Alpha שווה ל-2 Alpha Alpha. ולכן, מה אני מסיקה מזה? אני מסיקה מזה שהספן של 1-1, כל וקטור שנמצא בספן של 1-1, נכון, הפעם אפשר להגיד, כולל וקטור 0, מוכל במרחב של הערך העצמי 2. הנה עוד משהו שאנחנו יודעים, t לא הפיך. אה, איך אני יודעת שt לא הפיך? תסתכלו על התמונה, שני a, שני a. זה מרחב ממימד 1. מרחב ממימד 1 זה אומר שt לא הפיך. אם t לא הפיך, כי מימד התמונה 1, אז גם למדה שווה 0 הוא ערך עצמי של t. שוב, אנחנו רואים את אותם דברים שראינו קודם, אבל מנמקים אותם אחרת. המרחב העצמי של למדה 2 שווה 0, מי הוא יהיה? 아, עכשיו אנחנו כבר יודעים. המרחב העצמי של 2 הוא הגרעין של t. שימו לב להבדל. כאן, ספן של 1-1 מוכל במרחב העצמי של 2, כי אני לא יודעת מי עוד יהיה וקטור עצמי של 2 פרט לספן של 1-1. אין לי מושג מי עוד נמצא שם, אבל לגבי הערך העצמי 0, אני כבר יודעת, המרחב העצמי הוקר T, כי כאן הוכחנו החלה כפולה, באופן כללי לכל אופרטור לא הפיך. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נראה עוד מושג שקשור למרחב עצמי. תודה רבה לכם.